ב-11 בספטמבר 2001, כולנו יודעים מה קרה, אנחנו תכף נדבר על זה, אבל אני לא רוצה פה, אני רוצה ללכת יותר לדברים אחרים, ואחר כך בצל אנחנו נוכל לדבר על, על מה קרה. אבל מה שרגע קורה אחר כך, זה שמדינת ישראל מחליטה לעשות הנצחה לקורבנות הפיגוע ב-11 בספטמבר, ומי שיוזם את זה, זה קק"ל ועיריית ירושלים, מוניציפלית אנחנו בירושלים, והם עומדים אומן שהוא עסק לא מעט בהנצחה, אבל גם היו לו, לאותו אומן, גם ממילא הוא היה מוכר בקק"ל. האם אתם יודעים מדי פעם ביערות קק"ל, כשנכנסים ליערות קק"ל, יש מין פסל של ציפור כזאת גדולה, ענקית כזאת. זה אותו אומן, והוא פנו אליו, והוא אמר, אני אשמח לעשות הנצחה, אני רק צריך לדעת איפה. ושואו, עלי אתכם מחליטים על הנקודה הזאת שבאים, והווייסוף אומר, האומן קוראים אליעזר וייסוף, ואז הוא אומר ככה. אליעזר וייסוף. בהנחה, החלטנו שזו הנקודה, אז אנחנו נעשה ככה, הוא חשב במקור, האנדרטה תהיה מעין עלייה לרגל לאנדרטה, או את נעלה, אבל לא איזה שהוא הגיע לפה והבין את הנוף, הוא אמר, הנוף של רקע של בית הקברות, הוא בעצם הנוף עכשיו הדומיננטי, ולכן יורדים לאנדרטה ולא עולים לאנדרטה, ואז הוא בונה פה את האנדרטה, והאנדרטה נחנכה ב-2009, לא הספיקו בספטמבר, אז היא נחנכה בנובמבר, אבל כל הפרטים האחרים אחר כך. רק מה האנדרטה, איך היא בנויה האנדרטה? האנדרטה בנויה כמו נר זיכרון, שבאמצע יש לו להבה, והלהבה בנויה, תסתכלו טוב, יציקת ברונזה שהיא גם דגל ארצות הברית. הלהבה. מתחת ללהבה יש בסיס, הנה הרכבת טסה פה. וואו, יש שם איזה חלק. כל חצי שעה. כן, היא עוברת. כל חצי שעה. חזרה לפעילות רגילה. ומתחת ללהבה יש מעין בסיס, ובתוך הבסיס יש חלון. ובתוך החלון חלק מהקונסטרוקציה של מגדלי התאומים. החתיכת ברזל הכתומה הזאת. חלק מהקונסטרוקציה, וברקע כתובים לפי סדר ה-ABC כל פחות או יותר 3,000 קורבנות הפיגוע, שזה קצת יותר מ-3,000, אבל קורבנות הפיגוע מ-A לשמאל עד Z. מה עוד דברים? בוא רגע לצל פה. אתה יורד ככה מטעמי זהירות או שקרה משהו? מטעמי זהירות, כי הם פגוע רגליים מלידה. מה אתה אומר? יפה שאתה נזהר. כן, אתה היית ילד, אתה היית ילד, לא? 12, 13. הבחורה הכי הזויה בשכבה שלי, ומודיעה לנו שהיא קיבלה הודעה בטלפון שהתאומים נפלו, ואנחנו מסתכלים עליה, פשוט מתחילים להיקרה מכל. כי חשבנו שהיא... איזה נפלופה יש לה, אחי. הייתי באיזה אירוע, ביום